מחר יש לנו בנדר תענית דיבור. ועתה שבוע תשמעו וכולי ושמרתם את בריתי. תענית דיבור בא בשביל תזכורת לכל בחור שידע שיש עוונות חמורים מאוד שמתהלכים במדינה כולה. העוונות האלה מעכבים את הגאולה. העוונות האלה עושים הרבה צרות לבן אדם. כל אדם ואדם ישמר מהם, ישמר מעיתונים חילוניים. ואפילו החרדי יקרא רק מה שצריך, אם הוא באמת צריך, הוא לא צריך שלא יקרא. שתראה בן אדם שאינו זקוק לשמוע איתו. יש עיתונים שאתה צריך לדעת מה קורה בתוניס, מה קורה כאן, מה קורה כאן. קוראו ראשי תיבות, ראשי פרקים. ויש חוברות שיש בהם סיפורים על תלמידי חכמים, על אדמו"רים, למוסר. ויש פלאפון שהוא לא שווה פרוטה. יש כל מיני דברים שהורסים את העולם. לכן אפילו בשאר הישיבות לא עושים תענית דיבור, אנחנו רגילים מאז ומתמיד לעשות תענית דיבור. מאז הישיבה בתוניס, והבא היה למדן לא פחות מכל הלמדנים שיש בארץ. עתה ראשי תיבות עושים תענית דיבור. ועתה לתשובה. שמוע תשמעו וכולי, שמרתם את בריתי. לפני שהמציא חכם רבי יצחק לפי תענית דיבור, היו בימי השובבים עושים תעניות באכילה. יש גם תלמידים בישיבה שעושים יום אחד. פעם היה עושים הרבה תעניות, הרבה מאוד. יש עוון שצריך לשים עליו 84 תעניות, על פי הרב ארי. 84 וכולם בימי השובבים, אבל אין 84 תעניות. כמה יש בימי השובבים? שאין ו' ב' ב' י' מ' 6 שבועות וכל שבוע 6 ימים, 36 ימים. איך אפשר לעשות תעניות ב-36 ימים? אז יש עושים את זה ככה גלובלי. מה זה גלובלי? יומיים רצופים, יום ולילה, או יותר נכון לילה ביום, לילה ביום, נחשבים כמו שאדם שם זך ימים, זך. אז יומיים זך, עוד יומיים זך, עוד יומיים זך, זה כבר 81, עוד 3 תעניות. יש לך 6 שבתות, 6 שבועות, יש לך כל שבוע שם אדם יומיים רצופים, ושבוע באותו דבר, שבוע באותו דבר. עשה 3 שבועות, נגמר, 81. 3 שבועות האחרונים עושה יום, נגמר. אבל לפעמים אדם נכשל בעוון הזה כמה פעמים. כמה פעמים צריך לעשות? אין הדבר סוף. אז הבעל התניא, מכירים את זה בעל התניא? רבי שטמר זלמן. שלא תחליפו אותו ברבי זלמן תלמיד הגר"א. יש 2, אחד רבי שטמר זלמן, אחד רבי זלמן. למה נקרא רבי שניאור? אמר עליו בעל שם טוב, אמר שהיה בעל התניא בגיל 3, הוא לא ראה אותו, הוא לא ראה את בעל שם טוב, אבל בעל שם טוב נולד באותו יום, ככה מסורת בית חסידי חב"ד, שבעל התניא נולד בחי באלול, בעל שם טוב נולד בחי באלול, בעל שם טוב נולד בתו נ"ח, יש אומרים תו סמך, בעל התניא נולד בתו ק"ח. אז בעל שם טוב בתו ק"ח עשה עם הולדת, ואמר לפני 3 שנים, ירדה נשמה גדולה לעולם, שתאיר בנגלה ובנסתר, ולכן קוראים לה שני אורות. יותר מפורסם על שם ספרו התניא מאשר על שחרו, שגם שחרו הגרשז זה גאור בשנור זלמן. ואני מצאתי את השם שלו בתהילים, כי אתה תאיר נירי, אדוני אלוהי יגיע חושקי. תאיר נירי זה 2 אורות, תאיר נירי תו נון, השם אלוקה י' א', שמתחיל בי', התחיל בכן. תו נון י' א', תניא. הנה תאיר נירי, תניא, יגיע חושקי. אז הוא כתב, יש לו ספר, תניא, שבו חלק נקרא איגרת התשובה. אמר מי שנכשל בכמה פעמים, יעשה 3 פעמים פד. אחר כך הדורות נחלשו. רבי חיים אמר, מספיק פעם אחת. בסיס את דעתו ברב פעלים, ולשם חכמים. אבל לא פד, עשה 4 תעניות, כל תענית יומם ולילה. גם זה העולם לא יכולים לעמוד. בא חכם רבי יצחק לפיה ואמר, יש דרך פשוטה, שמסע אותה במקורות, ואדם ישמור את הפה שלו מדיבורים. זה כנראה דעתו של החפץ חיים, שאמר שאדם משומר את עצמו מדיבורים בטלים, זה שכר גדול מאוד יש לו. כמה שווה אדם יתענה,
והוא כועס באותו היום. אני פעמיים 3, כל פעם שאני פותח את האחד ביום שבת, ורואה שנוגעים ידיים, זה לא בסדר. קלקלים, ואני כועס. אתמול החלטתי בלי נדר כל שבת, לפני ברוך שאמר, אני פותח את האחד, ואני רואה, מסתדר מה שיש, בשעה שמתחילים לומר, לעבור דוד עדיך את השם נמשך, לא להתחיל בכעס. כעס זה דבר גרוע מאוד. פעמים מרגיזים מן אדם, שאדם לא יכול להתהפך. אפילו הרמב"ם, שדיבר הרבה על הכעס, פעם כתב לי משהו, דבריך מרגיזים, גם תלך לזכין. אפילו לזכין יכול להתרגז מדבריך. איך אתה עושה דבר כזה? קורא דברים כאלה. אז אדם נמצא בתענית, יהיה לו כעס. למה? הגוף דורש את האוכל, אז על כל דבר אחד אתה נכעס. יכול שכן, אם יבוא למשל מושא תענית לבית, מושא האוכל לא מוכן, יתחיל לעשות על העשן באפו. לא, אדם צריך להיות כל הזמן רגוע. היו פעם 2 כהנים באשקלון, שרבו ביום שבת על דברים מתאים, על העלייה לספר תורה, תור שלי, תור שלך, תור שלך. נפלו שניהם ומתו שניהם. מתו מהכעס, מתו, פשוט, קיבלו התקף לב, מתו. באה המשטרה, הפתרו, בטח אין, אין מה לעשות. זהו ככה, זה מעשה שהיה, זה 27 שנים באשקלון. אחד מהם אני זוכר שהוא אח של מישהו שגר פה בבני ברק. מה לעשות? ככה זה העולם. אדם צריך להיזהר, מכעס, מלשון הרע, מדברים בטלים, כל מיני דברים. יום אחד שאתה קורא בו תהילים, זה חשוב מאוד. קשה לגמור כל התהילים 3 פעמים. אז יש עצה שעושים בישיבה, שאדם חסר לו כמה פרקים, כדי חסר 100 פרקים. 458 מזמורים לקרוא, הוא קרא רק 300. חסר לו 150. כך מזמור הכי קטן בתהילים. יודע מי זה? וזה. זה 2 פסוקים יש בו. תקרא ותחזור, תקרא ותחזור, תחזור, אז תגמור. אבל יכול אדם לקרוא בבוקר, לקום קצת מוקדם, אם הוא יכול, ולהתחיל את המזמורים. פעם שאלו את רבי נומר, אפילו מה חסות הלילה. להתחיל שאדם יגמור את הכל. אם לא, לא נורא, כתוב שם בכללות כולנו. אבל לקח את זה ברצינות. כל אלה שהם מזלזלים בדבר הזה, הרבה פעמים קורה שאחרי זמן בחורים עושים תרבות רעה. פה ברוך השם יחסית למקומות אחרים, רובם כולם נשארים בסדר. לא רק שהם בסדר, אפילו מי שסטה מן הדרך אחרי כמה שנים מתגעגע. היה פעם בחור אחד שלמד כאן, פתאום החליט שהוא ילך לאוניברסיטת בר אילן. מכירים בר אילן הזה? יש כאלה קוראים לו אוניברסיטת בר מינן. בר מינן. אבל אמרו להם בר מינן, כי הם צריכים לקחת איזה תשובת הרשב"א ואין להם מחשב, אז הם פונים לבר אילן, לבר מינן, שיבוא להם איפה התשובה הזו. אדם אסור לו כפוי טובה. יש בהם דברים טובים, דברים לא טובים. יש ויש. אז אם אתה פעם נהנית מהם, אל תגיד בר מינן, תגיד בר אילן. בר אילן, בר אילן. אבל הבחור הזה הוא אוהב דקדוק. שולח לי שאלות. אז ברכתי אותו, בלשון שכתב הרמב"ם בגרתמה. אמרתי לו, ישמרהו סורו, ויהי כגן פורח, ויחזרהו אלינו בריא ושמח. ותחת המילה אלינו עשיתי קו. אז הוא שלח לי מכתב, מה? אתה חושב שאני אחזור לישיבה אחרי שהגעתי לאוניברסיטה? לא עניתי לו. אחרי זמן הוא נעשה יושב ראש אגודת סטודנטים. שמו יוסף דידי, יוסף דידי בראשי תיבות י' ו' סמך ד', יו"ר סטודנטים. טוב, נעשה יו"ר סטודנטים. אחר כך, היום אחר, עזר את הכל. עזר אוניברסיטה, עזר סטודנטים וחזר ללמוד. כי יש כוח לתורה. לפורר את כל השקרים שבעולם. כל מי שחושב שהם מאושרים וחייהם אלה הם מאושר. האושר האמיתי רק כשאדם לומד תורה. בתורה הוא לומד מידות טובות. אדם יש לו מידות טובות. הוא נהנה בכל רגע בחיים. היה גאון הצדיק בן שכר מאיר על אושרו. היה כולו אור, כולו אושר. יש תמונה שלו. בריא, כי בריא הוא נמרס. למה כי בריא? למה לא בריא? כי באמת הוא לא היה בריא. הוא היה בסוכרת נעורים, שלא תדעו מה זה סוכרת נעורים. אדם מילדות, אז הוא לא יכול שום דבר. יכול לאכול כלום. שהיה לוקח את האוכל ושוקל אותו במאזניים. גרם למעלה, גרם למטה, יכול להחזיק לו. פעם אמר לאחד התלמידים שמה, לך, תאכל ארוחת בוקר. אמרו והרב, אמרו אני יש לי ארוחה.
אכל 10 כדורים וחצי צריך לאכול לבלוע כל בוקר. ואני עושה סעודת כדורים, אתה עושה סעודת שחרית. פשיטות, ככה. בחיוך אמר את זה. פעם אחת, במסע תפילה בישיבה שמה, התעלף. במסע אמירת קדיש. הוא היה אומר קדיש, התעלף. כשהעירו אותו, חשב שצריך לומר שיעור. אתה לא אומר שיעור. אמר, מה זה תלה תפילין? שאומר, רב, אתה היית במסע תפילה, במסע קדיש. ככה, איזה קדיש? אמר קדיש, ככה זה. ובכל זאת, עד ימיו האחרונים, כל הזמן היה בסבר פנים יפות, קרב אנשים, והם אנשים שלמדו בישיבות תיכוניות, החזירו אותם בתשובה. כי האושר והאור האמיתי רק שלומדים תורה. גם כשלא לומד תורה, שם מרחם עליו. אף פעם לא יסבע, אינו לא יסבע עושר, לא יסבע כבוד, לא יסבע שררה. היה אחד מג'נון אחד, קראו לו דודו טופז, איזה שם טופז. אז הטופז המשוגע הזה, מכאן, 2-3, הוא היה פורסם מאוד, פתאום מישהו אחר לקח את המקום שלו, לקח שכירי חרב, שיפגעו באדם שני שהרגו אותו, התפס הדבר, שם אותו בכלא, הוא ישים אותו בכלא, לא יכול להיות דבר כזה, רשע. אז הוא לקח מגבת, גמר את החיים שלו. רבי חנינא בן תרדיון, 1000 הבדלות. היה שם דנו אותו למוות, דנו אותו לשריפה בעבור הזרה י"ח, ואמר לו, שמו בתוך להבות אש, ושמו עליו חתיכות של צמר, בשביל לעכב את השריפה שהיא יותר ביסורים. אז אמר לו אחד האנשים שם, תפתח את הפה, וייכנס לו הפה וימות על המקום. אמר לו, מוטב שתלה משנתנה, והוא לא יחבל בעצמו. נשאר שמו לדורות, נשאר שמו בתלמוד, נשאר שמו בעשרת דרגי מלוכה, מזכירים אותו בסילודים, בחיבה. חתנו היה רבי מאיר בעל הנס, זה רבי חנינא בן תרדיון. ומלכות רומי שדנה ועשתה ושרפה, הלכה לעזאזל, לא נשאר ממנה כלום. לא שפה, לא לשון, לא דת, הכל הווה לבנים, נשאר ממנה כלום. אפילו האלילים של הרומי מגנובים מיוון. אז פעם בן גוריון, צד שותה, ראש ממשלה אבל שותה. איך אני יודע שהוא שותה? בכנסת היה הולך שהרגליים למעלה והראש למטה. אבל למה אתה עושה ככה? להראות לכם שאני יכול ללכת הפוך מן העולם. הראש למטה, הרגליים למעלה. זקן בן 80 הולך ככה, שילך, לא אכפת לנו. אז פעם אמר, כמו שכאן בארץ חיינו את העברית, מדברים בעברית, אני אחי גם את היוונית. מה ההבדל? היוונית, קמו כמה פילוסופים. למד יוונית העתיקה של פעם, שהשמיעה בגמרא כמה מילים ביוונית, ברומית, ספר ערוך, אלפא, בטא, גמא, ומסכת שקלים. לא גמלה, גמא. תרגים מילים. טוב, אז הוא הלך פעם לראש הממשלה של יוון, התחיל לדבר אותו יוונית. אמרו, מה אתה מדבר? יוונית, מה זה יוונית? עשה עם הכתפיים, מה זה יוונית? זה שפה שלכם, זו שפה מתה. אבל מה הבעיה? נחיה אותה, אמר לו, לא תוכל לחיות אותה. העברית חייתה, כי היא שפה חיה, שפה של הקדוש ברוך הוא. אבל יוונית, כל מת. כשאתה לומד תורה, אתה מרגיש את החיים, אתה מרגיש את היופי שיש בתורה. אתה מרגיש כל פעם שאתה קורא פסוק, יש בו הופעה חדשה, יש בו אור חדש. לכן כדאי לעשות עני דיבור, ולא לעשות סימנים, אפילו ברמיזה. ככה בחוסר זה קפידו מאוד על זה. קפידו, לא רק הגברים, גם נשים שלא ידעו להתפלל, לא ידעו לקרוא. ישבו שם בעזרת נשים, והקשיבו קריאת התהילים. היה רבי חיים חורי עליו שלום עושה ספר, בתש"ה. איפה הספר הזה היום? נדיר מאוד. ספר עני דיבור קרא לו אמת ליעקב. יש בו סיפורים בערבית. הסיפורים האלה כדאי לתרגם אותם לעברית. הסיפורים בערבית שבאים אמונה מיוחדת, כמו שאומרים אשכנזים על היידיש, אותו דבר. והערבית יותר טובה מהיידיש. כי בערבית שלנו נכתבו חבורים נפלאים. הגאונים נתנו תשובות בערבית. רב סעדיה גאון כתב חבורה בערבית. הרמב"ם כתב ספרה, חלק גדול מהספרים בערבית. רבי יונה בן שלח כתב בערבית. אז הערבית שלנו התחדשה. ולא היידיש שלהם, מה זה יידיש? זה גרמנית. הגרמנים ארון מהספר שלהם זכר, אבל יש שם חן מיוחד. שם כותב שביום תענית דיבור נוהגים לעשות טבילה בבוקר.
טובלים בבוקר, נכנסים לבית הכנסת, ופורסים מחסלאות, והיום כמו יום כיפור, יום כיפור קטן. למה? אף אחד לא מדבר. והיו קוראים, מחנכים את הפרקים של התהילים. אני לא יודע אם פה שייך לעשות את הדבר הזה, כי זה ייקח זמן ולא יגמרו הפעם. אבל אני זוכר, בית הכנסת בחוץ לארץ, היו מחנכים תהילים, כל אחד קורא כמה פרקים. פה אתה קורא פרק, אתה עושה שיבוש, תגער, והוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות. שם כנראה ויתרו אחד לשני, וגם פחות שיבוש. בתוניס לא עשו שיבוש. למה? כל מוצאי שבת היו פייטנים שקוראים תהילים, בנגינה כל כך נפלאה, עד קילות הנפש. כשהיה מנגן אחד, סגי נהור, שמו פרשי זרחה, מנגן את הפסוקים של תהילים. בשלומו אלוהים, משפטיך עליהם מלאכתי נפסדך תחל בן מלך. מה זה? איזה מנגינה, זה נפלא. אולי היום אפשר לשמוע קצת המנגינה הזאת אצל מיכאל סטבון, שהוא זוכר קצת. אבל הנשמה הייתה עושה עם זה. יש נשמה יתרה בשבת, מוצאי שבת הולכת. לא הולכת סתם, הולכת עם התהילים, אתם המזמורים האלה. אבל לפחות לא לדבר. מי שרוצה לדבר דבר דחוף, יכתוב. סבא עליו, שלום היה עושה תעני דיבור פעמים בשבוע. פעמים בשבוע. פעמים באים אליו אנשים, רוצים לדבר איתו. מה עושה? אם הבן אדם הזה מכיר אותו, אז כותב, עונה לו, מכתב. ואומר, זה אדם זר. נורא, הוא לא עושה תעני דיבור, פעם בשנה, מה אתה עושה? פתאום בניסן עושה תעני דיבור, אז היה מפסיק את התענית ומדבר. כך, שלא ידעו שעושה תענית. זה יום שמתחדשים בו. עד תסתכלו על ישיבות החלום, זה איבוד זמן, זה בתור תורה. זה לא נכון. כי אם אדם לומד תורה ויש לו עבירות, התורה שלו לא שווה. התורה שלו מוסיפה לו עוד משהו. אמרו פעם שרבי סלנטר, אמר התורה נמשלת למים. המים, יש פרחים, אתה שופך עליהם מים, אתה משקה אותם מים, הם גדלים. אם יש חוסם מדרדרים, על ידי המים גם כן גדלים. יש לאדם מידות רעות, יש לאדם עבירות, יש לאדם עוונות, אתה משקה אותם במים, עשה בן אדם הזה מפלסת. לכן צריך קודם כל לנקות. סור מרע ועשיתו, יש לנו יום אחד בשנה. ימי השובבים זה תמצית של כל התענים שהיו עושים פעם. עושים תענים כל ימי השובבים. היה יהודי אחד באשקלון, משפחה שלו שחט. בגיל 40 בערך, עד גיל 70. כל שנה שם 6 שבועות. 6 שבועות. מוצאי שבת, לא יודע אחרי סוד 40 או לפני. עד אל שבת. שם ככה כמה שנים. בגיל 70, עד מסו במעיים שלו דם, יש לו דימום. הרופאים אמרו לו, אסור לך לעשות. מה יכול להיות דבר הזה? 30 שנה אני שמתי, עכשיו אני אפסיק. אז אמרו לי, דבר איתו. אמרתי לו, מספיק, שמת, כל העוונות שלך התכפרו. אבל איך אני אעשה? תעשה התרה. אמרתי, לא צריך התרה. כזה בשביל לו כוח, לא צריך התרה. מי אמר שהסומות שהוא עשה מההתחלה, כל שבוע 6 ימים, זה מותר היה לו לעשות. אסור לעשות את זה. יש מדרש שאומר, וסומו עלי 3 ימים עלי ביום, וכי אפשר לסום 3 ימים, ומגלת אסתר. 72 שעות, לא יכול להיות. ככה המדרש אומר, אלא היו אוכלים כל יום לפני השקעה משהו. כלומר, לילה ביום, ככה אוכלים משהו, עוד פעם שמים. זה לא פשט, אבל ככה המדרש אומר, כל החומר 6 ימים. והיו נוהגים במרוקו, ככה מספר מישהו, שהוא היה מארגן תענית דיבור העולמי בכל העולם. איך היה אומר? במרוקו היו ככה אנשים שעושים 6 ימים. ביום שישי לוקחים אותם כל הקהל על כפיים. זה קדוש של בן אדם הזה. גם הוא חלש, גם הוא רזה, אז אפשר לקחת אותו בקלות, כי הוא שם 6 ימים. לוקחים אותו קהל בית הכנסת, מתרועם כל שובר, חוזרים איתו עם שירה, יודע לוקחים להשתבח, בא ביתה עושה קדוש תועים טיפה. כולם תואמים, זה כמו שיריים של אדמו"ר. למה אדמו"ר? כי הוא שם 6 ימים. ככה עשה. פעם הייתי בצרפת, בתו של ממחית מלא, שם יום אחד היה יום ראשון שפרשת המשפטים. בתוניס לא עושים ביום ג' שבט כמו שעושים כל העולם. פרשת משפטים, השבת האחרונה של שובבים, יום ראשון אין עבודה, יום ראשון של הגויים אין עבודה, אז כולם באים לבית הכנסת, מהבוקר עד הערב. פה באים שעה, שעתיים, עשיתי את הדיבור, חזק וברוך. שם באים מהבוקר עד הערב. אז אני לא האמנתי שבפריז גם כן באים. אחרי צהריים נסעתי לשם,
בית הכנסת בבלוויל, יש שם שכונה קוראת בלוויל, בבלוויל הזה מלא אנשים, מלא. תגיד כמה מילים. פתאום עלה בלבי רעיון. כי בחנתנו אלוהים, שרפתנו כשרוף כסף. בחנתנו כמה עולה בגמטריה? אבל לא יודע. 490, מה פתאום? בחנתנו, בחנתנו. 516. גמטריה תונס. מה הקשר? צרפת הגיעה לתונס בשנת תרמ"א, 1881 מן הגויים, וסימניך אמרת השם שרופה, אמרת א' מ' ר' ד', החריבה את תונס. לא יודעים למה השם עשה כך. תונס הייתה מלאה חכמים, מלאה הגונים, מלאה צדיקים, עיון תוניסאי, עיון כזה כולה על הסערה ולא יחטא. למה קרה להם כדבר הזה? אלא, אתם יודעים מה זה חיסון? מה עושים בחיסון? עושים חיסון נגד שפעת, נגד חסייבת, נגד בטטה, פרשנטטה. מה החיסון הזה עושה? מה זה עושה? זה מחדירים לגוף משהו קטן מהחיידק המסוכן, נסיוב קטן, אבל החיידק מת. אבל זה נותן חיסון לגוף שיוכל להתחזק. יוכל להתחזק נגד המחלה. מה שבאו צרפת לתונס ועשו מה שעשו, בשביל להכין את היהודים שמה לחיסון. באו אחר כך לצרפת, התחילו לשמור יותר טוב מתונס. היה אחד, שמו יהודה כהן, זכרו לברכה, הוא מקור מג'רבה. היה מטלטל בשבת. הוא אומר, אני לא מבין את אבא שלך. למה אתה לא מבין? אמר, בסלאם, זה מפתח של החנות. זה מלאכה, פותח את החנות. אבל מפתח של בית הכנסת, מה עשיתי? אני פותח אתכם להתפלל. זה אסור בשבת. הוא לא יכול לתפוס את זה. הלך לצרפת, היה שם הרב סטרוק, שיהיה בריא, רבי יוסף סטרוק, מדבר צרפתית, מה זה צרפתית כל כך יפה? כל מילה שנייה מפוססת את הקהל משחק. אני זוכר פעם אחת דבר, אמרתי, מה אומר? מה קרה? רק התחיל לדבר 20 מילים, כולם שחקו. היה נתנו להם גלידות, והתחיל לדבר, אמר, תאכלו מהר את הגלידות, אחר כך ימסו, עד ישמע דרשה שלו ישכחו מהעולם. אז תאכלו מהר את הגלידה. אז כולם שחקו. הרבי יוסף אמר להם, אסור לטלטל בשבת, כיוון שיודע לדבר בצרפתית זה השפיע, יפה מאוד. אז אמר לי, עכשיו אני לא מטלטל. למה לא מטלטל? כי הרב סטרוק הסביר את זה. מה הסביר? זה אסור לטלטל, זה מה שהסביר. אבל כשדיבר להם בשפה שלהם, שפה מודרנית, צרפתית, אז אני מה עושה? יום שבת תליתי בית הכנסת, ויש לי שני טבק אחד בבית, טבק אחד בבית הכנסת. בדרך אני סובל, אני לא מטעטש, לא מביא טבק, מה יכול להיות? כי יודע, שם דרך סדיחים, טבק עולה 112, כפול 2, זה דרך. מה דרך סדיחים? 2 טבק, אחד בית הכנסת ואחד כאן. אז כי בחנתנו אלוקים, בחנת אותנו ביטון, ציווית לנו מבחן. בשביל מה? שרפתנו כשרוף כסף. היה חכם אחד, שנסח ברוסיה, מחשימם זכרם, סטלין, נהרו לו זה. אמרו, השמיד 26 מיליון אדם. לא יודעים מי השמיד יותר בני אדם, הוא היטלר. שני מחזורים כאלה ערסים, בחו שניהם מן העולם. אז זה לקח תלמיד חכם, שהרב ברוסיה, אחרי שכל הרבנים עזבו, הרב פיינשטיין עזב, והרב קוטלר עזב, וכולם עזב. הוא היה נשאר. ועל מה לקחו אותו והרגו אותו? על מה? כי ביום כיפור, היה שנה אחת יום כיפור, יום חופש. משרד המדינה הרוסית, אותו היום היה יום שבתון. אבל אמרו מה? הייתם הולכים בית הכנסת? בית הכנסת פתוח. וליהודים, היום הולכים בית הכנסת, אמרו להם, סטלין, חבר סטלין, יימח שמו, חבר, לא קבר, שמה בגהנה. חבר סטלין אמר, שמחווה תעשו, ומסית תעשו עבודה. בהתנדבות, כמו פרעה, תעשו עבודה. אז עבדו, מה יעשו? עבדו, רוב היהודים שמה עובדים, אז עבדו. ושלא עובדים, זה נקרא פרזיט, עושים לו סרוס רוב. בארבע, גמרו את העבודה, הלכו לבית הכנסת, שהלכו שמה, מרגלים, לשמוע מה הרב ידבר. לפני שהתפללנו נעילה, קם הרב ואמר סיפור. סיפור, לא אמר כלום, אמר סיפור. מעשה בתרנגולת אחת, שרבו עליה שני שכנים, כל אחד אומר זה שלי, זה שלי, זה שלי, זה שלי. הביאו אותה לבית הדין, כשהיא קשורה בחבלים. ואמרו, כל אחד טוען זה שלי. אז הדיין אמר להם,
שחררו אותה. ונראה לי מי הולכת, מי שהולכת, זה היא שלו. ככה בני אדם, כשהם כבולים, כשהם משחררים, הולכים למקום שהם אוהבים. מה התכוון? הוא אמר בדבר הזה, היהודים האלה כולם צדיקים, אבל בבוקר הם מוכרחים מסכנים, אחרת ענו אותם ענו יתופת, ענו אותם למוות. אבל עכשיו, ב4 גמרו את העבודה הארורה שלהם, הולכים לבית הכנסת, על הדבר הזה דנו אותו למוות, על הדבר הזה. אחרי שנים רבות, מסעו את הקבר שלו, עשינו מסבה, מוקשים ממנו מחילה וכו'. אבל, השם יקום דמו. עם ישראל אוהב להיות שומר תורה ומצוות. עשו סקר השבוע, כמה אנשים אוהבים לשמור שבת. אחרי 60 שנה ויותר, שדיברו להם ששבת הוא טובה או שבת או חבנה שבת, 66% רוצים לשמור שבת. אתם מבינים מה זה? 66% צריכים לשמור שבת. השבת ניתנת לאדם מנוחה, ניתנת לאדם מרגוע. לפתוח חנות בשבת, 24 שעות כפול 7 ימים. איזה חיים? זה חיים אלה? זה לא חיים. 66%. מוסי כיפור היה עושים סקר. כמה שמו בכיפור? עושים ככה בערב. פעם היה 70%, כהיה 75%, כהיה 80%, כהיה 90%, 94%. אז קריינית אמרה לחברתה, מחר נהיה מיעוט. שתהיו מיעוט. תשומו גם אתם, תהיו רוב. מה הבעיה? תשומו גם אתם. מה יקרה לכם? יום אחד בשנה שמים כיפור. אתה מתחדש, אתה מטהר, אתה מרגיש אור בנשמה. ההבדל בין תשעה באב לכיפור בנשמה לארץ. בתשעה באב משעמם, לא לשנה, אנחנו קוראים קצת איום, קצת חינוך, קצת זה, אחר כך הולכים לישון, תרוחים לערסו אותם שעה, שעתיים, הולכים קוראים סיפורים על השואה ועל מדרש איכה וכדומה. כיפור לא! כל רגע זה רגע נפלא, רגע שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, שאתה אומר שם בווידוי של מוסף, שהרבה לא יודעים להעריך אותו, אל תתייאש מן הרחמים, כי עוד השם שם מרומין, ולא אס לבוא כיום תמים. אומר, הנשמה אומרת לאדם, אל תתייאש מן הרחמים, כי עדיין השמש, תסתכל בחוץ, תראה שמש, כי במוסף בדיוק ככה, ולא אס לבוא כיום תמים. חטאותיך כמי הים וגלם, חסד השם מהעולם. תפילה כל כך נפלא. מחר צריך להתפלל כך. צריך להזכיר בתפילה גם את אחינו הישובים בתוניסיה, שהם נמצאים לא בשורה בטוחה. מי יודע מה הם. מקווים שירגעו מעט, כי אחר הכל תוניסאים הם קצת נורמליים, לא כמו מדינות אחרות. מדינות שהם משוגעים, שיש שם רוגע, שיש שם טוב, שיכולו, מי שרוצה לעלות שיעלה, רוצה להישאר, שישאר, אחרי השם ישמור עליהם, תפלל עליהם. אתם יודעים, יש להם ברכה ממי? מרבי שלום שרעבי. לפני 200 שנה היו תורמים בעין יפה. הרבנים והגברים בתוניס, היו גברים שם, היו תורמים בשביל לתפסת ספרים של הקבלה ושל המקובלים שלומדים. היה רשש שנפטר בי' שבט תקל"ז, היה מזכיר אותם בתפילה כל יום שבת ומנחה, מברך אותם. ומה עשתה התפילה שלו, הברכה שלו? כי הגרמנים הארורים הגיעו לתוניס בשנות השואה, תש"ג, תש"ד, בנו שם כבשונות בשביל היהודים. כמו שבנו בכל מקום. אירופה כולה מלאה כבשונות כאלה. אושוויץ, מיידן כחולה. אף יהודי לא נכנס. אף אחד לא נכנס. מתו כ100 אנשים. מעבודות כפייה, מבססות, כן, היו כאלה. יש רשימה שלהם. אבל בערך 100 איש, אולי פחות. אבל יהודים לא נכנסו לשם, כי יש שם ברכה, יש ברכה. לא רק שיש ברכה, הרבנים מברכים, הברכה מתקיימת. אז הערבים מאמינים בהם. באו פעם, משמעה של קעידה, רצו לפגוע בית הכנסת העתיק ביותר שם, על-גריבה. רצו לפגוע שם, זה בית הכנסת העתיק של 2000 שנה ומעלה, יהרסו אותו. הם נהרסו. פגעו בתיירים, פגעו בעצמם, ולשום דבר הוא קרא בית הכנסת. 3 אנשים נפצעו, והלך נשיא המדינה עבד זין עבדי, שברח עכשיו לסעודיה, הלך עליהם בית חולים, בירך אותם, עודד אותם, סובד הרופאים, תטפלו בהם כמו שצריך, אם יודעים, שאתם תשמרו על היהודים, הקדוש ברוך הוא שומר עליכם. אז נקווה שבסדר צריך להתפלל עליהם, להתפלל על הגשם, אין לנו גשם. כמה שחשבנו שהשנה תהיה ברוכה בגשם, ויורד כאן נהרות מים, זה אחד הסימנים שלי. אבל לא תפיסו את זה בלוח השנה, מה נעשה להם? אם תפיסו יכול להיות היה אחרת.
כנהרות מים, מטרה תמשין עינה לו. ולא ירדו כנהרות, ירדו, לא מספיק, לא ירדו מספיק. כבר כתוב ט"ו בשבט, רוב גשמי שנה כבר ירדו, עדיין לא ירדו מספיק. ככה אמרו. לכן צריך להתפלל מחר, כל הסנגוריה להקדים אותה טיפה, ולפתוח את האחד, לקרוא את הפיוט הידוע, אל חי, יפתח, אוצרות, שמיים, ישב, רוחו, יזילו מים. יש כוח לתפילה לעשות דברים נוראים. היינו 3 חודשים בלי גשם. הלכו כמה צדיקים, לקבר חוני המעגל. התפללו שמה, אחרי 2-3 ירד גשם. מה הקשר? חוני המעגל התפלל לגשם. ואני גיליתי דבר נפלא. אשכנזים אומרים ברך עלינו, קייס וחור, ואנחנו לא. וקייס אומרים ברכנו, ואנחנו אומרים ברך עלינו. כמה עולה מילה ברך? חוני המעגל, 222. ברך עלינו, זכות חוני המעגל. אם אתה תגיד ברך עלינו כל השנה, אז החידוש הזה לא יבוא. ברוך השם שאנחנו ספרדים, וברכנו בקיץ, ברך עלינו בחורף, והסתעמנו על זה על פי הגמרא בברכות, ככה כותב פרק חדש סמכויות, תעיינו שמה. אז אתה מתפלל, תפלל מכל הלב, תפלל, ברוך ירגיע את הרוחות, בכל המקומות אשר אחינו נמצאים שם, בכל מקום שנמצאים, שישמור עליהם, יחזר אותם, גם בתשובה, גם ברוחנית וגם בגשמיות, שעלו לארץ. כל הגזרות שעושים עלינו מות העולם התבטלו, והיו כאילו היו, הללו שם כל גויים שביחו כל העמים, כי חבר עלינו חסדו. למה שם כל גויים? אנחנו צריכים להלל. הם יודעים מה הם תכננו. חשבנו אז בזמנו שסדאם חוסיין אין לו תל כימי, הייתי דורש להם. ואנשים פועדים. כתוב מפורש, אך טוב לישראל, אך ראשי תיבות אין כימי. איך מצאת את זה? אז לקחתי אין כימי בראשי תיבות, עשה לי אך, אמרתי אך טוב לישראל. מה זה בנבואה אמרתי את זה? התברר שיש לו, אבל משם מנעו אותו, שלא זרק טילים כאלה, לא זרק אותם. זרק טילים של שטות, כל אחד נפל לבור, אחד נפל לפחד, אחד נפל ברשחת, ברוך השם היה פלא פלאים. צריך להתפלל. זה נזכי שהתפילות שלנו יתקבלו למעלה, שהתפילת סנגוריה לגאולת ישראל, אנחנו לקיים אותה, לגאל מכל הפושעים האלה, וכל לא חסים אותנו, ולא חסיהם ודוחקיהם, שאנחנו נחזור בתשובה שלמה, כדי לגאולה שלמה מרבי ימינו, אמן ואמן.